הלו חברים, בפרק הבא אנחנו נלמד מה זה טרטל רול. בעברית, היפוך צב. בואו נבין מתי ולמה צריך לדעת להתהפך. כשנרצה לעלות לפיק ולעבור את הגלים שנשברים עלינו, וכשיש לנו גלשנים עם נפח גדול כמו סופט, פאנבורד או אפילו לונגבורד, ואין לנו אפשרות לעשות דאג דייב. בואו נצלול ונראה איך זה קורה. תחילה שוכבים על הגלשן ומייצרים מהירות. זכרו שככל שנפתח את המהירות, הגל לא ידחוף אותנו בחזרה לאחור. תופסים את הריילים, לוקחים אוויר ומתהפכים לאחד הצדדים. כאשר הגל עובר מעלינו, אנחנו מוציאים מעט אוויר מהאף. למה? כדי שלא ייכנסו לנו מים לתוך הסינוסים. לאחר שהגל עובר מעלינו, אנחנו מזיזים עם יד אחת את הגלשן הצידה. זכרו, אנחנו לא משחררים גלשן. מוציאים את הראש לכיוון הגלים. כמובן שאם יש סט נוסף של גלים, אנחנו פשוט צוללים מתחת לגלשן, ממש שנייה לפני שהגל נשבר, וממשיכים להוציא אוויר מהאף. נחכה שהסט יעבור, ונמשיך לעלות למעלה. עד הפרק הבא, אל תפסיקו לחתור, וכמובן לייצר מהירות. בלה לה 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 לה